הדרבי, פרק 4. אפשר להגיד שבשביל זה התכנסנו בתכלס. כן, תודה רבה למאזינים, היה אחלה, הבטחתי שאני אגיע, והנה עמדתי בזה. אז עכשיו חבר'ה זה רק אני, אתם תשמעו רק אותי מפה, ולא, סתם, יניב פרנקו פה. כן. זה מקצוענות, חביבי. נכון, זה זה לדלבר. כן, זה לא להיות קרייב, זה לבוא ולתת את הנשמה גם שצריך. שחקן נבחרת שבא לפנדלים. כן. נו, חגגת, פתחת מנגל. הכל, הכל. הרגע המאושר בחייך. הרגע הכי מאושר, העונה בפער. עזוב אותי העונה, אני ראיתי העודים שלכם מזיין את השכל שזה... אני חושב שזה הכי מתוק. הכי מתוק, כן. הכי מתוק. הכי מתוק. אני אגיד לך למה. כן, כי צריך למכור חולצות ומרץ'. אבל... לעשות דוקו על הרקע. נכון? איזה מכונת שיווק. בתור איש שיווק אני מקנה. אני אגיד לך למה זה מתוק. כן. למה זה גדול. כשאני חשבתי אתמול על הדרבים האלה שהיו גדולים באמת, ברמת המתח, ברמת הווייב, מה זה נתן, אז אני צריך לקחת שניים שלדעתי הם קרובים לזה, כי את החמישיות ואת הרביעיות אני שם בצד, זה לא האירוע. כן, זה כן האירוע. אני, כי אני. ואז אני אומר, אין בעיה, הכי קל, דרבי זהבי. גדול, עצום, זה בנה את המותג של ערן, זה בנה את מכבי עם ערן, רצנו על זה, זה גם, אנשים שוכרים שאחרי זה, באותה עונה גם הפסדנו. דרבי. נכון. אז זה לא פתח את השושלת. והדרבי השני שאני זוכר, שעוד קרוב לדבר הזה, זה יובנוביץ'. זאת אומרת, כאילו, הדקה 90, לא קבוצה כזאת טובה, אבל מצליחים לקחת את זה, דרבי דן ביטון, דרבי יובנוביץ', ואתמול, כאילו, הדרבי הזה, אני מסתכל עליו ואני אומר לעצמי, זה בדיוק מה שהייתי צריך. ברור. זה כל מה שהייתי צריך. אבל הייתי צריך את זה, לא, בזהבי לא הייתי צריך את זה. אם אתה מצליח 3-1, לא היית בדיוק מה שאתה צריך? לא, אני אגיד לך למה. כי אני חושב שזה לא רק לנצח את הכדורגל. כן. זה לנצח את כל המסביב. זה מין משהו, אתה יודע, אני מגיע לפה לפרקים, זה פרק רביעי שלנו, ואנחנו מדברים הרבה, ומכבי לא טובה השנה. אי אפשר למרוח את זה, אי אפשר לסבב. היא לא טובה השנה. היא לא טובה, ויש לזה כל מיני סיבות, בסדר? אבל זה יכול להיות נקודה שבה, אם מכבי קיבלה עכשיו קלפים מהיד, והיא צחק איתם נכון, זה יכול להיות רגע שמעיף אותה קדימה. מעיף אותה קדימה. קשקוש. קשקוש? זהו, על ההתחלה קשקוש. על ההתחלה קשקוש, מכונת נרטיבים מטורפת. מטורפת. לא, רגע, אתה לא מסכים ש... לא, אני אגיד לך למה. רגע, שנייה, נתחיל בעוד משהו. סיפרו לי לפני הדרבי, שרק לי יש מה להפסיד ולך אין מה להרוויח. דרך אגב, זה די נכון. איך זה נכון? אני אסביר. או מכונת נרטיבים. אז אני אגיד למה. אם אני הייתי מפסיד את הדרבי הזה, אני חושב בכנות, ואני גדול האופטימיסטים, זה הגומר לי את העונה, נקודה. עדיף לך שהיה גומר לך את העונה. אני לא רוצה שתיגמר לי העונה. לא, בסדר, אף אחד לא רוצה. אבל רגע, בוא נעשה שנייה סדר. יאללה. תראה, זה הכי דומה ל3-2 של זהבי, אז בוא נשים את הדברים בפרופורציה. במבחן ההיסטוריה, ה3-2 היה בסופו של דבר דרבי ליגה. נכון. מתוך עשרות שניצחת לאורך השנים. מסכים. הוא לא השפיע על האליפות, הוא לא השפיע על הרצף, אבל הוא כן היה... הוא בנה אתוס. הוא בנה אתוס כי עובדים בלבנות האתוס. אבל... אין ספק. אבל אם אתה מסתכל גם על הקריירה של זהבי, אפילו הוא, שהוא בא לסכם את השנים, הוא יודע שזה לא גול לאליפות, וזה לא ליאון, וזה לא כל הדברים. נכון. עכשיו, אני לא יודע. אבל זה רגע המקווה שלו במכבי. נכון, אבל זה בדיוק הנקודה שאתה הרבה פעמים כותב את הנרטיב על הבדיעבד. נכון. ואתה אומר ככה. עכשיו נניח באמת שהעונה הזאת היא מתהפכת, אתה גומר אותה בדאבל. בשם השם, חברים. ומדהים, ווואו, וואו, וואו, וואו. אז כן, אפשר יהיה... זה הרגע המחולל של זה. אפשר יהיה לספר שזה הרגע המחולל של זה, ואפשר יהיה לספר שבעצם כבר היו 3 שחקנים שהיו אמורים להגיע, והראו להם את הדרבי בחדר נסתר בדירה בתל אביב. כל מיני כאלה. יפה. אז קודם כל אני לא יודע אם זה הרגע מחולל. אני מקווה, אני אמרתי אני מקווה. אני אגיד לך מה אני מקווה על הפועל. אני מקווה שזה לא יהיה הרגע שגומר עונה. זה מה שאני אומר מהצד השני. אבל הדרבי הקודם שפוצץ היה כזה, הוא הוציא אותנו לחודש מאיפוס. ואם נסתכל שנייה רגע על המקרו, ולא על הכאב של וואלה, זה כבר היה אצלי ביד ולקחו לי את זה, שזה תסריטאית כמובן, זה הדבר הזה.
אני יצאתי מהדרבי הזה אחרת לגמרי מדרבים אחרים. ומבחינתי... תסביר. אני אסביר. אז 12 שנה זה דבר נורא נורא מטעה, כי כשהלכתי לבדוק את זה, עם חברי יוסי מדינה, התברר לי ככה. אנחנו שיחקנו מעט מאוד משחקים ישירים אחד מול השני ב-12 שנה האלה. אנחנו פעמיים בלאומית, אז הרבה עונות בתחתון, שזה רק 2 משחקים ולא 4. נכון. אז ביקשתי ממנו להשוות את כל המשחקים שהיו מול נתניה, שהיה לכם מול נתניה, מול אשדוד, מול כל הדברים האלה. ואז הוא חזר עם נתונים. אני לא אלאה את המאזינים, שלפת את האקסל. אני אגיד שבגדול שיחקנו 60% מכמות המשחקים ששיחקנו נגד מכבי חיפה, או נגד ביתר, או נגד באר שבע. אני יכול להגיד שזה בגללך. ברור. אבל זה שהיו פחות משחקים, יצרו את הרצף. נכון. בעיניי. הדבר השני, שהוא בא ובדק, בגדול מכבי חיפה ניצחה ב-12 שנה האלה. דרבי כל 9 משחקים, אשדוד ניצחה משחק כזה כל 10 משחקים, נתניה כל 10. זה הטולרנס. ואז אתה אומר, אוקיי, אז אם אני מסתכל על רצף של 12 שנה, כדי לשטח את הממוצע, אז הייתי צריך לנצח 3 דרבים ב-12 שנה. זאת אומרת, כשאתה קבוצה חלשה ושבורה... אני גם יכול להגיד לך מה המשחקים שהיית צריך. לא, רגע, שנייה. אז זה אחד מהם. זה אחד מהשלוש. נכון. זה אחד מהשלוש. כנראה. דרך אגב, הדרבי הקודם שהיה בינינו זה הבולבויביץ'. זה הכי קרוב שהיית צריך. כן, ומאז כאילו, הרי ה-5-0 היה לפני 7 באוקטובר. נכון. ומאז שנתיים, א' לא היה דרבי, זה 1.5 שנה, אבל בגדול... אז אני אומר, אז היה את הרבע הגמר הזה, היה את בולבולייביץ', והיה עוד איזה משחק בטח באחד מהרצפים האלה, שהיה יותר קרוב. אני חושב שנגיד יובנוביץ' היה קרוב. רגע, עכשיו בוא נשים שנייה את בולבולייביץ' באיזשהו הקשר. יכלנו לנצח שם את הדרבי. נכון. דרך אגב, גם שם היה הרחקה של שחקן, סבורית. הייתה כבר דינמיקה, נכון. והיו החמצות, זה יכל לקרות. נכון. אז הייתי יוצא מהדרבי, הייתי מאושר, כי ירד הקוף וכל הדבר הזה, הייתי מאושר, אבל כלום, כי מהדרבי הזה הלכנו למחירה, והלכנו לירידה, וכל הדברים האלה, אז כאילו במשמעות ההיסטורית לא היה לו כלום. זה היה מינו מנצחים. לא, אבל המשמעות של להוריד את הקוף, אתה כאילו, אתה... הקוף, אני חושב שאנשים לא מבינים מה זה הקוף. וזה בדיוק הדבר שכאילו... הקוף זה לשבור את הרצף, לא משנה מה. ממש לא. זה לא הקוף בעיניי. מה זה הקוף? הקוף בעיניי זה העובדה שהפועל ומכבי, לאורך כל ההיסטוריה, היה ביניהם מנעד, אם מסתכלים, בוא נלך להיסטוריה יותר מדי ארוכה, בשנות ה-70 היו צהובות. אנחנו לא סופרים 84 פה, נכון? לא, אנחנו רגע, סופרים באמת. לא 50 וזה. נכון, אבל כן, זה... שנות ה-70 היו צהובות, עם ה-5-0 של קטר המזרח ואריק איינשטיין. נכון. שנות ה-80 היו אדומות. נכון. ה-90 צהובות. העשור שבא אחרי זה עשור שלנו, והעשור שבא אחרי זה עשור שלכם. נכון. ובשנים האלה, מה שקרה זה שנפרדנו. פשוט נפרדנו. אתם הלכתם למקום מאוד מאוד עוצמתי, ואנחנו הלכנו למקום מאוד מאוד גרוע, והפערים הם פערים מטורפים. זה כבר לא שתי קבוצות עם דירוג אירופאי דומה, אפילו היה שנים טובות יותר. נכון. זה פערים עצומים. כן. אז מה, אז להוריד את הקוף זה כאילו מה? אני כבר לא בדינמיקה של... לא, אבל אני לא מחכה, אני אגיד לך ככה, אני לא מחכה למצב שנחזור להיות קבוצה כמו אשדוד נתניה וננצח 1-10 דרבים. אני מבין, אבל נגיד אולי לשנות את הקוף, אבל רגע, אולי לשנות את הקוף, זה כבר שסתיו טוריאל לא יהיה במכבי תל אביב, בסדר? זה בדיוק הנקודה. שנייה, אז אתה הורדת את הקוף. אני עוד לא הורדתי. לא, אתה מבין, כאילו, הדינמיקה בינינו היא כבר לא כזאת. אתה לוקח לי איש מקצוע... לא, אתה רוצה לספר לעצמך. נכון. שזהו. עכשיו תגיד לי מה אני רוצה. כן, אתה רוצה לספר לעצמך שקבוצה שהושקעו בה מאות מיליונים בתשתיות לאורך שנים, ויצרה לעצמה עוגן מאוד חזק, הפערים האלה בקיץ אחד של השקעה נמחקים. אבל זה מה רגע, שנייה. אני רוצה... אבל זה מה שאצלכם סיפרו. לא, וזה מה שהשידור סיפר. עזוב את השידור, ועזוב אצלכם, ועזוב האנשים שאתה רוצה שמתפייטים כדי ש... לי סיפרו שאני אנדרדוג במשחק הזה. נו, אז באמת... מה דעתך על זה? אין דבר כזה. אני אסביר לך למה. אני רוצה לחזור למצב שלדרבי באמת יש חוקים משלו, ואין אנדרדוג במשחק הזה. זה השאיפה שלי. כל בר דעת שראה את ההרכבים, ראה את הספסלים, ראה את הזה, לא יכול להגיד... ראה גם את המאמן. לא יכול להגיד. עכשיו תראה, נגיד בכדורסל, אנחנו רואים את זה, שמספרים לך שאתה אנדרדוג, בכדורסל השנה... אני אנדרדוג. אתה מגיע כאנדרדוג, כן. עכשיו, זה לא אנדרדוג של 90-10, זה אנדרדוג של 60-40, של 70-30. אתה אנדרדוג של 90-10? אני הייתי כל השנים אנדרדוג של 99-100. 99-1. אני אתמול הגעתי
במקרה הטוב ב-40-60 לכם. תסתכל על הרכבים. אני הסתכלתי. תסתכל על הספסלים. אתה יודע, אני... רגע, אז אני לא רוצה, המטרה שלי זה לא לשבור את הרצף. לא יקרה כלום ביום שנשבור את הרצף, חוץ משבוע נורא כיפי בטוויטר. לא יקרה כלום. הרצף יכול להישבר. הוא יישבר גם מתישהו. לא, הרצף יכול להישבר על שתי החלטות שיפוט. נכון. אז זה ספיר ברמן שמרחיקה לך את... רוי רביבו. ורועי משפטי ב-6-2. כן, בדיוק, אני לא יודע 6-2, זה יותר הגיוני. פתאום נוצרת דינמיקה שאתה אומר, אוקיי, עכשיו קרה משהו בתוך משחק, ויישבר הרצף. זה לא מעניין אותי לשבור את הרצף. מעניין אותי לחזור להיות הפועל תל אביב, שמתמודדת על תארים, ובקטע הזה, נגיד, פלייאוף עליון לא עושה לי את זה, מתמודדת על תארים, חוזרת לאירופה, ושאתה משלשל שבוע לפני משחק. עכשיו, אם אתה תשלשל שבוע לפני משחק, ואתה לא שלשלת פה שבוע לפני משחק, ואני לא... ואנחנו מכירים קצת. לא שהייתי בשירותים, כן? אבל... לא כאלה מכירים. לא באמת פחדת. פחדת מהסנריו, כן. ואמרת לעצמך, אם וזה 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 יקרה, זה לא יהיה נעים. לא, אז אני אדייק. אבל לא היית בחרדות, הייתי שאתה הולך לפגוש את המפלצת שנקראת הפועל תל אביב הנוכחית. אני אחלק את זה לשני חלקים. בעיקר מה שהטריד אותי לפני המשחק הזה, זה מה יקרה אם אני לא מנצח, המשמעות של מה יקרה אם אני לא מנצח, המשמעות של מה זה אומר עליי, מה זה אומר על הדינמיקה שלי, נכון, הכאוס שזה ייצר, נכון. להגיד שאני חושב שהפועל יש לה סגל טוב, היא מנתה סגל טוב למטרות שלה העונה, אבל אם עכשיו תעצור ותגיד לי, אבי, את מי אתה לוקח מהסגל של הפועל למכבי עכשיו? אז אני אגיד לך שני שמות. את סתיו טוריאל אני לוקח, כן? ולא כי הוא יותר טוב מדוידה לדעתי, אלא כי הוא יכול, לא, כי זה negotiable, בסדר? זה לא קיצוני, סבבה? זה לא לא, הוא יותר טוב, אבל... אין בעיה, אבל אני אומר... מסכים איתך שהפער הוא לא כזה גדול. הוא לא כזה גדול, ואם יש מישהו שהייתי לוקח, זה לואיזו. למרות הלשון לאסנטה. לוקח, אתה יודע מה? בגלל הלשון לאסנטה. אני העזתי בכמה קבוצות וואטסאפ לתפור טרייד וירטואלי. כן. על לואיזו, ואנשים לא היו מוכנים. שמה הטרייד הווירטואלי כלל? אני אמרתי, תביאו את בן ארוש ומדמון, וניתן להם את לואיזו. לא יהיה בחיים. אבל אני אומר, זה שני שחקנים, שאר השחקנים של הפועל, אני חושב שעם כל הכבוד למה שבנו שם, ויש לי המון כבוד, לא, אז אני אגיד לך אני חושב שמה שיש לי טוב מהם. לא, אני אגיד לך משהו. היה את הוויכוח הזה לפני המשחק שהתפרסמו ההרכבים, ואז התחילו כזה, מי היית לוקח ממכבי, מה היית לוקח על הפועל, כל מיני כאלה. אז קודם כל תראה, במכלול של עומק מול עומק, אי אפשר בכלל להשוות. זה לא כוחות. להפועל יש 8-10 שחקנים בסגל, עכשיו אני לא מדבר על סגל כזה, שוער שלישי. נכון. סגי פנחס. אני מדבר איתך על הרוטציה המרכזית, יש לה 6-7 שחקנים שבכלל לא אמורים להיות, לא בהפועל תל אביב. לא אמורים להיות בקבוצת סף... פלייאוף עליון. תחתית ליגה. מי? תכף נעבור על שמות, בסדר? יאללה. ויש מקבץ. אז בעומק זה ברור. 2, הבנייה של הסגל בהפועל יצרה מצב שיש עמדות שאנחנו מאוד מאוד טובים, יש עמדות שאנחנו מאוד מאוד חלשים. ואז כשהתווכחתי בתוך הקבוצה, אמרתי, תראו, בבלמים אפשר להתווכח. עד מחר. האם קמרה, רז שלמה, טוב יותר ממיימבו וצ'יקו? זה דיבייטבול לחלוטין, לדעתי. אני פחות מסכים, אבל בסדר. לא, אני חושב, אתה יודע מה? בוא אני אפתיע אותך. אני חושב שצ'יקו יותר טוב ממיימבו. צ'יקו הבלם הכי טוב ברביעה הזאת. ברביעה שתיארנו, השתיים שלך, השתיים שלי, או הכי טוב? לא, אני חושב שכמה יותר טוב, אני חושב שצ'יקו טוב אחריו. אבל אני אגיד לך משהו, אם המאמן שלך היה פותח עם הסנטה בתור בלם ובן ארוש בתור מגן, אני חושב שהיה לך... הפער היה יותר גדול. נכון. אבל, מה שאני אמרתי בדיון, ושוב, זה לא הסיפור מי יותר טוב, אמרתי, בבלמים אנחנו יחסית בסדר. נכון. במגינים זה פער מטורף. מטורף. ולא הייתי את קוקו, אז אני כאילו זה, אבל בגדול... לא, הייתה הופעה סבירה, הוא רק היה צריך לקבל אדום, אבל על פניו הופעה סבירה. זיו מורגן מאוד מאוד בעייתי. כן, אגב, זה מעיד על הבעיה של דוידה. שאם דוידה קיבל את זיו מורגן בדרבי הזה, ולא עשה ממנו קציצות, זה מעיד על המצב של דוידה כרגע, על מצב הצבירה שלו, לא על זה שהוא שחקן... הוא לא מספיק טוב כרגע, הוא חסר ביטחון. מצב הצבירה של דוידה, כמו מצב הצבירה של דור פרץ שלא רצה לבעוט פנדל, כמו קרייב, כמו אלקוקין שהחטיא ורזו לביצים. השחקנים היו עליהם משקולות מטורפות, אבל זה בדיוק אולי הדבר שמעניין, כי באמת של החיים, בשנים האחרונות, לא היו משקולות על שחקני מכבי בדרבי. הם חיכו לדרבים. זה הצגה, הם ידעו שהם יותר טובים, ידעו שפה, ידעו ששם.
המשקולות לא היו קיימים. השחקנים של הפועל ישבו בשירותים ולא יצאו משם. פעם שנייה שאני נראה המטאפורה הזאת. אבל, אני לא יודע לאן עוד נגיע, אבל אני רק אגיד ככה, באופן מפתיע, מי שבא לדרבי הזה בצד של מכבי, כאילו, מה זה באופן מפתיע? אתה כאילו מצפה שמי יבוא, דור פרץ, דוידה, מי שמכיר, מי שיש לו איזה קילומטראז'. מי בא? מי בא? השחקנים שלו על מה להפסיד. זאת אומרת... לא, אבל גם, אני חושב שהאנדרדה היה מעולה מחצית ראשונה. רגע. מהצד שלנו. רגע, שנייה. אבל הם כולם, עזוב, זה לא מקצועי, תכף נגיד מקצועי. כל השחקנים שתיארת, שלא היה להם מה להפסיד. זאת אומרת שלא היו באים ואומרים, אתם הפסדתם דרבי, כי המאמן גרוע, וכי זה ופה, והם שחקנים שוליים בסגל. השחקנים האלה יכולים לבוא למשחק הזה, והמשקולות... להרגיש יותר חופשיים. כן, אבל... שזה גם מה שקרה בהפועל. אבל אי אפשר לשים בצד, אני אומר, דיברנו על איך אתה רואה את הרצף ואיך אתה רואה את הקוף, אני לא יכול, זאת אומרת, השחקנים במכבי שהיו אחראים להפסיד את הדרבי הזה, כן. אני לא בעד האווירה הזאת של זה, אבל אני חושב שהם היו צריכים להיות עשויים מחומר מאוד מאוד מיוחד לקום מזה. לא בפתיחת המשחק, בסוף המשחק. אני אומר, אם מישהו היה בסוף. אני אגיד לך משהו. אם דור פרץ מחמיץ את הפנדל הזה, הוא לא מחמיץ. לא, בפנדלים? הוא לא בעט. לא, אם הוא היה בועט ומחמיץ, אז היה לבוא. הוא בבעיה גדולה. אבל אני אגיד לך יותר מזה. בן חמו הולך לבעוט פנדל. בסדר? כן. ואלקוקין הולך לבעוט פנדל. שני שחקנים צעירים. אלקוקין הולך לבעוט פנדל, שהכל יושב עליו, הוא יודע שאם הוא מחמיץ, קטסטרופה. וראית שזה פרק אותו. בן חמו הולך לבעוט פנדל, ויש לו יתרון. אחד, אם הוא מחמיץ, המשחק לא נגמר. שתיים, כי זה הפנדל האחרון. אם הוא המחמיץ, הם ממשיכים את הפנדלים. נכון. שתיים, אם הוא מפקיע, הוא רק בן חמו. ואם הוא מפקיע, הוא גדול. עכשיו, דור פרץ, אם בן חמו, בוא נגיד ככה, אם רוטמן שם את הפנדל, דור פרץ גמר במכבי. אז זה אני מסכים. לא יודע אם גמר במכבי, הוא בבעיה גדולה מאוד במכבי. זה רק בגלל איך שהמשחק התפתח, אבל שהמשחק התחיל. כן. נקודת הפתיחה היא, אנחנו באים לשחק נגד קבוצה טובה, ואנחנו באים לשחק מול 20,000 איש, ואנחנו באים לשחק משחק חשוב. כל הדברים האלה הם משקולות שקיימות לכל ספורטאי מקצועי, גם לשחק נגד באר שבע. תוך כדי המשחק נבנו נרטיבים, והתחילו קופים לצוץ לאנשים שמים על הכתפיים. אבל כשאתה שחקן צעיר, ואתה לא אמור להיות זה שמחלץ את העגלה מהבוט, זה דבר אחר לגמרי. נלך לכדורסל, מחר יהיה דרבי, בסדר? אם הפועל תפסיד את הדרבי בגלל בר תימור, אז יגידו, הוא לא שיחק כל העונה, הוא לא שחקן מרכזי, לא זה, הסיפור הוא הכוכבים. וזו סיטואציה נוחה במידה מסוימת לספורטאי. כי אם הוא מביא את זה, אז הוא ענק, ואם הוא לא מביא את זה, אז לא קרה כלום. אז יש 15 איש אשמים לפניו בתור. אני מסכים. אני אגיד מהצד המקצועי, שזה, אני חושב שהפועל הפסידה את הדרבי הזה, בעיקר בצד של ברדה. כאילו, אי אפשר. בוא נדבר עליו. אבל בוא נתחיל עם זה ככה. אני חושב שבמחצית הראשונה היו שלבים שבהם הוא פתח בהרכב שעל פניו, אני ראיתי קצת אנשים כאילו בצד של הפועל, וגם קצת וואטסאפים וכאלה, שאמרו, בונה, הוא מריח דם, הוא עולה התקפי, שלישייה התקפית, כזה, אתה יודע, המון וואסח. נכון. בסדר? היו דקות, עזוב, פתיחה זה מלא התלהבות ופה וזה וזה, היו דקות בין 20 ל-30 ליד המחצית, מכבי הדביקה את הפועל לשער 5, ואתה לא רואה שהוא מצליח לשחרר את הדבר הזה. תעצור את זה, עכשיו אני יוצא. אני אגיד לך משהו מקצועית. הדרבי של ה-5-0 של מינסברג, של ולקניס. נכון. ולקניס פתח אותו דבר, פתח 4-2-3-1. התקפי, אמיץ, אמר, אני מסתכל להם בעיניים. אמיץ מטומטם. כאילו זה... אגב, אתה זוכר, רגע, בוא נעצור, ניתן איזה נקודה ככה למאזינים. כשוולקניס מונה, אמרתי לך, אני חושב שזה מינוי טוב להפועל, בשיחות בינינו, ואני חושב שבסוף השאלה הנשאלת היא כזאת, לא ידעתי שיש 7 באוקטובר, אבל, אוקיי, תאמת את זה שלא ידעתי, לא ידעתי שיש 7 באוקטובר. לא משכו בדש מילך. בדיוק. ואמרתי לך, בסוף, עם כל העבודה הטובה שהוא עושה, וקצב זה וזה, והוא הגיע לדרבי במומנטום טוב, מה יקרה אחרי הדרבי? זה האירוע. אז בוא נגיד לך משהו שאמר לי דיוויד, בסדר? בבקשה. זה שישבנו בשיחות בדיעבד, הוא אמר,
משפט נורא, אני מתחבר אליו, הוא אמר, הוא בא מספורט אמריקאי. מה, אני קיבלתי לשחק סופרבול במחזור 4. ולא היינו מוכנים לזה. והמאמן לא הכיר את הליגה, ואנחנו לא היינו עדיין הקבוצה, ועכשיו כל התירוצים וכל הדברים. עכשיו, בגדול, כן, זה מה שקורה בהפועל. אתה מקבל את הדרבי, זה משחק שבכל קבוצה אחרת, מול מכבי, מסמנים בלוח השנה, יאללה, במקרה הטוב נפתיע, ואתה יודע שאתה יכול להתפוצץ, אבל אז אני רוצה להגיד לך משהו על ה-12 שנה. ובעיניי, שוב, אני לא... אם ב-12 שנה היינו משכילים להביא כמה מאמנים שכדורגל מכוער, ויכולות להעמיד הרכב טקטי שמוציא לך את כאילו המימר של היום, אז היינו נצחים את הדרבי. רגע, אבוקסיס הגיע... וסילבס. אז סילבס היה הכי קרוב עם בולבולביץ', זה בדיוק הנקודה. אם רוני לוי היה מגיע להפועל, דרך אגב, באותו קיץ שהגיע ולקניס, רוני לוי הגיע לסכנין והביא אותו את גיא מלמד. לא, להפועל חיפה. להפועל חיפה. באותו קיץ שהיה... ומאיים בו. נכון. אם זה מגיע להפועל באותו קיץ, אנחנו מנצחים דרבי בשנתיים האלה. אחד. אבל זה עניין של לא הדבר הזה שאני מחפש. אבל ברדה פתח 4-2-3-1. נכון. עם לואיזו, עם קורין, עם סתיו טוריאל. שזה נורא היום בעיניי. כי אם כבר אתה אומר, יש לי 4-2-3-1, אתה צריך ככה. להאמין בשניים שלך, שפלקאו באמת מתאים למשחק כזה, לא בטוח שקרייב הוא מתאים למשחק כזה, אבל נניח, שאתה אומר, אני בא לייצר דומיננטיות במשחק שאין שום היגיון שיהיה לך דומיננטיות כזאת. מה שהוא כן לדעתי רצה לעשות, הוא ידע שסתיו מוגבל, והוא אמר, בדקות שיש לי את סתיו, אני רוצה להיות עם יותר סיכויים לנצח. כדי לנצל אותו. כן, כי מה שקורה עם סתיו, זה שכשסתיו הוא לבד על המגרש, נגיד ככה, אז קל נורא להתמקד בו ולסגור אותו, ולמכבי יש בלמים טובים ומגינים טובים, אז הוא אמר, אוקיי, אז אני רוצה לייצר אולי בלגן. וזה אני יכול להבין. אבל את הבלגן הזה הוא לא יצטרך לייצר בזה שהוא שוכב אחורה. הוא ממש הלך אחורה. כי מי שמרואה את המשחקים של הפועל, יודע שהפועל... היא לא אמנית הבילדאפ. זה בכלל נורא, אבל ה-4-2-3-1 היא לא שיטה שהוא משחק רוב השנה. פה משחק את 4-3-3, כשהמספר 10, לפעמים זה על קוקין שהוא רך מאוד למשחקים כאלה, ולפעמים זה אלטמן שהפציעה שלו, עכשיו שוב גם כן, כל הדבר הזה. ויש בעיה נוספת שהחלוץ הוא חסר ביטחון בצורה מהותית, לא קשור לדרבי. במקרה שלו זה לא קשור לדרבי. כן, הוא דווקא בא לזה נקי. הוא בא פשוט בלי ביטחון בכלל. הוא בא עם 4 קופים על הגב. עכשיו גם, הכי מצחיק זה הנקודה הזאת שהוא בא ומדבר איתו, ו6 דקות אחרי זה פשוט מחליף אותו. כן, עכשיו תראה... אז בשביל מה אתה יודע, אנחנו מכירים מאמנים מפעם, אתה יודע, מהנייטיס, שהיו טובים בלגנוב את הראש, איך שהיו אומרים, אברהם, קשטן וזה. אני עושה פריוויו לזה. אבל הם לפחות, אם היו גונבים את הראש, הם היו גונבים אותו עד הסוף. גנבת את הראש והוצאת אותו, אז מה עשית פה? יש את הקלישאת, השלמה שרפי, תגיד לו שעכשיו הוא 10 משחקים בהרכב. מוטבע, מולכם להרכב. ויש לו ביטחון, אין לו שום ביטחון. אנחנו בעידן של סושיאל מדיה, אנחנו בטירוף של תקשורת. הילד הזה... עשו איתו טעות. מה זה עשו? עשו איתו טעות, לא, עשו איתו טעות בקיץ, שהסבירו לו שזה הוא ועוד 10. זה לא יכול לקרות. אבל זה לא... זה מה שנאמר. זה לא קשור נאמר. בבניית הסגל... אבל ברגע שאתה מביא שחקן כזה, ולא שם לפניו מישהו שבאמת יכול לאתגר אותו, כי עם כל הכבוד לאנס מחמיד ולאלטמן, אלטמן לא היה התוכניות של הפועל. ברור שלא. הוא לא היה התוכניות של הפועל. אם לא הגול הזה מול ביתר, הוא לא בהפועל תל אביב. התוכניות של הפועל היו דיארה. בסדר, בוא נגיד את האמת. אחלה, אבל דיארה הוא לא חלוץ. רגע, לא, אבל דיארה הוא יכול לשחק גם 10, גם כנף, וגם חלוץ שני. אפילו ראשון אם אתה תקוע. ודיארה יודע לשבש בכנף שמאל, לעשות הרבה מאוד כאוס. נכון. והכאוס הזה חלוצים חיים ממנו. אני נתלה באילן טיפה יותר גבוה מדיארה, אבל מה שמילסון עשה לזהבי, זה הביא אותו לעונת מלך שערים. מסכים. וסתיו טוריאל הוא לא כזה כנף ימין. סתיו טוריאל הוא כנף שהוא לא מייצר לחלוץ. מבוסס מספרים. הוא לא מייצר לחלוץ. נכון, הוא מייצר לעצמו. נכון. אבל דאפה זה בדיוק הרצף. זה אפילו מתכתב. הרצף הווירטואלי הזה יושב לו בראש, ואז הוא גם ככה קשה להפקיע בדרבי גול. גם היה בא עם עונה של 7-8 שערים. קשה להפקיע בדרבי גול, אז אתה מוסיף עליו עוד ועוד ועוד. אז מה, טעות שהוא פתח איתו? בגדול, תראה, בדיעבד כן, אבל אני אגיד לך מה סילבס היה עושה.
אני לא יודע מי הסיף הזה עשה מקדימה, טוריאל בוודאות, כן, אי אפשר לוותר. אולי ב9. אני לא מאמין לטוריאל ב9, משהו אחד עובד טוב, אל תשנה אותו, אבל הוא היה מוסיף קשר לשלישייה המרכזית. עכשיו, אין הרבה אופציות, אבל זה אליאם כזה שיבוא לשבור רגליים, או שהוא היה מוסיף בלם. זה מה שהוא היה עושה. זאת אומרת, אם אתה בא ואומר, אני מוסיף להגנה גם את מורגן היה שחק בלם. לא היית עולה עם יאזן נאסר מגן שמאלי ומורגן בלם שלישי. בדיוק. ואז הוא היה עולה עם הבונקר הקלאסי שלו. אני אפילו יותר מזה, אגדיל ואגיד שכנראה לא היית רואה את השחקנים הקטנים, לואיזו קטן וזה. לא היית רואה את כל הדבר הזה, והיית אומר, אוקיי, אני משחק... היית יותר סייז. אני משחק 5-3-2 כזה. אפילו עם אנס מחמיד שעומד על הבלם. כן, וכדורים רחוקים לטוריאל וזה, ושתעשו את העבודה. ומה שיפול? כן. לא, ברדה בא עם הברדאיות שלו, עם אני פאקינג אליה, ואני שחק איתם. אבל זה הבעיה, מה שאני חוזר, הוא לא... עזוב כלים. אתה רוצה לשחק איתנו? שחק איתנו, אבל באמת, תשחק. מה שהוא עשה, זה לא לשחק. עכשיו, אני חושב שהטעות הכי גדולה שלו היא ה-60 דקות אחרי האדום של רביבו. כאילו, הפספוס הזה מבחינתו... רגע, תכף לדבר על הדקות. אבל זה ברדה, שהלך לקריית אליעזר, לסמי עופר, ופתח בלי פלקאו. אתה מבין? זה בן אדם... לברדה... אז מה זה? זה חוסר מודעות? לא, לברדה יש חולשה מאוד מאוד מרכזית. אני אגיד לך מה היתרונות והחסרונות שלו. בוא נתחיל ביתרונות שלו. בבקשה. קודם כל הוא פאקינג אליניב ברדה. מסכים. יש עליו את עם המותגים מקניון הנגב והכל, אליניב ברדה. יש עליו את הביג דיק מנטליטי. מישהו כתב את זה בטוויטר, אני מסכים. וגם זה עובר לשחקנים. נכון. הייתי פה, ניצחתי אותם, אני הייתי גם בהפועל, הייתי גם בבאר שבע, מי הם בכלל, אני שחקתי עם, איך קוראים לה, אני גדלתי עם דה בריינה, כל הדבר. אני גידלתי את קורטואה. כן. קדימה. אז יש לו את זה. נכון. יש לו את זה, ומעמדו דרך אגב, מאוד מאוד חזק. עכשיו תראה, השחקנים מריחים שהמאמן חלש, במקרה שלו, השחקנים יודעים שמעמדו מאוד מאוד חזק, הוא מחזיק חדר הלבשה. עכשיו ברמת ניהול משחק, הוא טקטיקן מאוד גרוע. הפועל לא מגיע למחצות ראשוניות בצורה גורפת כל הרוב העונה, ובדרך כלל גם סופגת בתחילת המחצית השנייה. מתי הדברים עובדים לו? הדברים עובדים לו בהמשך. הוא מתחיל לזרוק פנימה, זה קצת כמו אלישה. כאוס, קצת, הוא מייצר כאוס. הוא מייצר כאוס, הוא זורק פנימה וזה מסתדר. ודברים קורים. הדבר השני, אם תוציא מברדה את אפקט אוריאל בשנה וחצי האחרונות, וואו. אז טוריאל הציע אותה תחת הרבה מאוד פעמים. במקומות שבהם זה לא היה מכדורגל, כאילו זה לא היה מתוך שטף. תבנית. זה היה מתוך, כן. יש לך פשוט שחקן שהוא אבסולוטי טוב, הוא מייצר גול, אתה מאמן ענק. בדיוק. מכירים את זה. דרך אגב, זהבי בנה קריירות ככה לאנשים. נכון. בסדר? עכשיו... גם אצילי, גם וואקמה. אצילי לגמרי, וואקמה לגמרי, כן. בנו קריירות לאנשים, נכון. זה שיש לך פשוט שחקן אבסולוטית יותר טוב ממה שיש ליריבה. מסכים? עכשיו תראה, בכדורסל, איטודיס מעצבן את כל הגוורדיה הזה, הכדורסל שלו לא יפה. הוא משחק כדורסל של בידודים. מה זה בידודים? זה אחד על אחדים, זה כאילו... זה לא בא מתוך שטף. מה מצפים שהוא ישחק מה? לא, יש מאמנים ששחקים טוב. אין בעיה, אבל אם יש לך שחקן אבסולוטי יותר, תופסים אותו אחד על אחד. איטודיס מאמין ביכולת אישית. עכשיו, ברדה הוא איטודיס. מה הבעיה של ברדה בניגוד לאיטודיס? שאין להם אותו סגל. אין להם אותו רמת איכות. נכון. בסדר? זאת אומרת, אתה לא יכול לייצר... הסגל של איטודיס יכול לשחק בידודים, כי יש לו איכויות באחד על אחד. נכון. ברדה לא יכול לעשות בידודים על מכבי. תראה את העונה אותי מתחילתה. אנחנו, עזוב את העונה הזאת, תראה את העונה אותי גם משנה שעברה, הפועל בלאומית, משחקת נגד הפועל חיפה, מדיחה אותה. הדחנו עוד איזו קבוצה בטבריה. טבריה אומרים, בדלת, חשוב. ואתה מסתכל על העונה, אנחנו, כל הקבוצות שהן פלייאוף תחתון ומטה, כאילו ממקום מטאטים. מסתדרים יפה. לא מטאטים, אבל מסתדרים יפה, הרבה פעמים על יכולות אישיות. על הגול הזה של סתיו טוריאל, על איזשהו הברקה, ועוברים את זה, מסתדרים עם זה. ואז שאתה מגיע מול הקבוצות היותר איכותיות, אין לך את היתרון הזה. זה כבר לא מספיק לבוא ולהגיד, יש לי שחקן... אתה לא יודע לצמצם את הפער. הוא לא יודע. עכשיו, הוא לא יודע את זה גם בבאר שבע. ודרך אגב, על זה הוא הלך הביתה. בשיחה שלו עם אלון... ברדה הלך הביתה מבאר שבע על דבר אחד נורא נורא בסיסי. שהיא אמרה לו, זה התקציב. ואתה צריך להתמודד. אתה צריך להביא אליפות. להתמודד על אליפות. לא, כן, ברור. צריך להתמודד על אליפות, נכון. אני מצפה, היעדים שלי זה אליפות, וזה התקציב שאני יודעת לתת לך. והוא אמר להם, במשאבים האלה... אני לא יודע. אני לא יודע להתמודד על אליפות.
הבעיה הכי גדולה שלה הייתה זה שמה שהביאו במקומו, התמודד על אליפות. לא, אבל היא לא, באה... זה יותר גרוע. מי שבא במקומו. כן, אבל היא ככה מתנהלת 15 שנים. שנה. נכון. היא באה ואומרת, אני תמיד אהיה עם התקציב 3-4 בליגה, 3 בדרך כלל, נכון. ואני מצפה, זה... המאמן שלי שיוציא יותר. כן. לג'יט. שדרך אגב, תכף נגיע לפריבור ולספרה, זה גישה של אנשי שוק הון, ספרה הוא כזה, והברקת שלה הוא כזה, שבאים ואומרים, אנחנו לא נסתפק בתשואות של 10%, של 7%, כשהשוק עושה 7 ו10%. אם השוק עושה 10%, אנחנו צריכים להביא 25. אנחנו צריכים להיות better than the market. אז נתתי לך תקציב של 50 מיליון, זה לא בשביל שתביא תוצאות של 30 מיליון, וגם לא תביא תוצאות של 50 מיליון. תביא 70, תביא 80. בנקודה מסוימת, התקציב כבר נהיה, הפערים כאלה גדולים, אז אני יכול להבין שאתה לא יכול להביא את זה. וזה בדיוק ההבדל, וברדה פה קרס, וגם פה אומרים לו, אתה צריך לעשות יותר מהמשאבים שנתנו לך. זה שאתה נמדד בהשוואה למאמני עבר בהפועל, זה לא כוחות. זה לא המשאבים, זה לא כוחות. זה לא פה. זה לא אין כאן מדידה. יפה. עכשיו, שהוא מסתכל על הליגה, עלתה איתנו קבוצה, הפועל פתח תקווה, שנה שעברה, אנחנו השגנו על דשא 31 נקודות, והפועל פתח תקווה השיגה 23. וזה יותר מרשים ב-23 של פתח תקווה, כי זה עם רבע מהמשאבים. אז זה אתה אומר שעומר פרץ כבר מתדפק על הדלת. לא, חס וחלילה, אני מקווה מאוד שלא. אבל, כי הוא יקרוס אצלנו. אבל זה בדיוק הנקודה בהפועל. עכשיו, בהפועל, וזה תכף אני אלך שנייה למדינות הצעירים, בהפועל תל אביב יש בעיה צריך להכיר בה. המשאבים הם 4-5, הלחצים הם 3-4. אף אחד לא מצפה מהפועל לאליפות. אבל הלחצים מאוד גדולים. זאת אומרת, צריך לנצח את מכבי, צריך לנצח את זה, צריך לנצח את זה. כל משחק הופך להיות דרמה. תשמע, אנחנו אחד הקבוצות שרוב המשחקים הגדולים שלה הם must see TV. הפועל נגד בית"ר, דרבי, זה לא... גם אתם מול חיפה, גם אתם מול באר שבע, זה... כן. עכשיו, אנחנו מול באר שבע, אנחנו מביאים יותר עניין למשחק משבאר שבע מביאה כשהיא משחקת נגד קבוצה מול מכבי נתניה. עם היריבות המומצאת שהם ממציאים. אז יש לך מימד לחץ עצום. אני מסכים. אתה צריך מאמן שיכול להרים את זה. הוא יכול? אני חושב שלא. אני חושב שהדרבי הזה הרבה עליו. הרבה עליו. אבל לא בגלל ההרחקה. לא בגלל מה שקרה. הניהול משחק שלו תראה, אני חושב שהוא רצה את הפנדלים. זאת הטעות. זו בסיס הטעות. וחברך זיו הסרבי רצה את זיו אריה הסרבי רצה את הפנדלים. אבל עוד אתה... רגע, אני חושב שהוא ידע, הוא היה צריך לדעת, אני ידעתי את זה, שככל שהמשחק ילך וייכנס פנימה, זה כמו להכניס את הגרמנים לרוסיה. ככל שתיכנס פנימה לתוך אתה מסתבך. הלחץ יעלה. נכון. הספסל שלך הרבה יותר חלש. אתה עלית מהספסל דור פרץ, סגיב יחזקאל, הפועל עלתה את עמית למקין. בוא, אני סגיב יחזקאל לא העליתי אותו מהספסל. אבל הוא עלה. בוא, זה לא ארי כהן. בוא, זה לא ארי כהן. ארי כהן הוא שחקן... אתה ראית את סגיב יחזקאל? רגע, שנייה. ארי כהן הוא שחקן. שאם בסוף הקריירה תהיה לו קריירה של אופק ביטון, זה הצלחה. זה הצלחה. אני מקבל. ועדיין, איך שסגיב יחזקאל משחק... רגע, אז הוא ידע שאין לו... תראה, בהפועל יש פלקאו ויש קרייב. זה קשרי האמצע. משם הירידה באיכות היא עצומה. יש לך אליאם וזהו. אין לך אפילו אופציות נוספות חוץ מאליאם. מחרת את האקזיט על רן בנימין. עזוב, רגע, תכף נגיע לזה. אבל הוא יודע שזה מה שיש לו. הוא יודע שכשקוקו לא יכול כרגע לשחק 120 דקות. הוא יודע את זה. הוא זרק פה שחקן שהגיע אתמול, שלא שיחק כל כך ברומניה. הוא יודע שאין לו אוויר ל-120 דקות. ככל שהמשחק יתקדם, השחקנים האלה יהיו... אז בדיוק שם אני בבסיס הטעות. הרווחת עד מההרחקה של ריבו, עד הדקה ה-90 אפילו. בוא נהיה איתו לארג', עד הדקה ה-90. עד היציאה של טוריאל. עד דקה 70. היית צריך למשוך עוד 10 דקות טוריאל, אבל בדקה 70... ולהגיד, אני הולך על זה עד הסוף. אני מדביק אותם לשער, כמו שהם השכיבו אותי מחצית ראשונה, ואני גונב את הדבר הזה. בכוח. נכון. לא יודע, גונב אולי זה לא מילה נכונה, אבל לקחת את זה. הוא הימר על הפנדלים, וזה כמעט היה הימור גאוני. בסדר? אבל זה לא... אני לא חושב שזה הימור גאוני. פרנקו, אני באמת אומר לך. אני חושב שהוא לא הבין מול... אחד, לדעתי, הוא חשב שאפשר להמשיך לשחק, שהמשחק יתנהל והכל יהיה בסדר ובסוף זה יבוא. זה לא בא. זה פשוט לא בא. עכשיו, אי אפשר להגיד שהפועל ב10 שחקנים,
נשים בצד את כל הלבורנטיקה של הפוזיישן וכל הזה, היה הגיוני שקבוצה עם 11 מול 10 תחזיק יותר בכדור. בסדר, הפועל לא באמת סיכנה את מכבי. לא, אבל גם לפני לא. לא, אבל אני אומר, כאילו, גם האמירה שלו בסוף, בעיניי, זו אמירה מטורפת. אמירה מטורפת שהוא אמר, ההרחקה שיבשה אותנו. איך אתה אומר דבר כזה? איך אתה אומר דבר כזה? אתה לא מאמן את ריינה, אתה לא מאמן את טבריה, אתה לא מאמן את סכנין. אני אתן לך, האחרון שאמר דבר כזה, כן. זה היה דגו, שאמר אחרי תיקו עם עפולה. זה לא תוצאה רע, משהו כזה. גם נקודה זה משהו. נו, ומה קרה לו יום אחרי? רגע, קודם כל זה היה עפולה שהייתה מקום אחרון בלאומית. מה קרה לו אחרי? זה לא יקרה לברדה. לא, אבל מה קרה לו? מי ששכח. ברור, פוטר. נכון, אבל זה לא יקרה לברדה. תראה, חלק מלהיות ברדה, זה אני אאתגר אותך. מה קורה אם מאמן מכבי תל אביב אומר את זה? רגע, אז אני אגיד לך משהו. זה הכי מזכיר לי את אוחנה המאמן. בסדר? עכשיו, אוחנה הבין... אתה כאילו בא לי עם הטקטיקה שמקטיקה. כן, אוחנה המאמן, זה הולך עם הסיגריה ויוצא מהמגרש, עם הזה, הוא כאילו עומד עם העיתונאים, עם הסיגריה, והוא... המאמן הכי יפה שהיה בישראל על הקווים עד סוזה. באמת, מדהים כמה שהוא היה שופע קריזמה, ומדהים כמה שהוא היה מאמן פח. נכון. זה מאמן שירד ליגה עם דגלס וסילבה ובן לוז, ואביחי ידין, וסמואל יבוע. וכל החבורה הזאת. ועוד סיפר שמכרו אותו. כן, עד היום מספר את זה. ברדה המאמן מזכיר את אוחנה המאמן. עכשיו אוחנה בשלב מסוים מבין שהוא מאמן לא טוב ופרש. אבל הוא חירב כמה קדנציות בדרך. אבל אוחנה הוא תמיד זה שבא ואומר את האמת שלו. בסדר? גם שזה... ואין פילטרים, וזה הדמות, לטוב ולרע זה הדמות. אני חושב מתי נגיע לשאלה האם ברדה צריך להמשיך? אני חושב שיש כבר על הפרק, הוא לא יפוטר, הוא לא זה, הוא לא פה. אני לא יודע אם הוא יפוטר, אבל... אבל יכול להיות שהוא יחליט שהוא רוצה ללכת. שהוא רוצה ללכת? כן. אתה באמת חושב ככה? מה? אני חושב שאם הוא, יש לך עכשיו בלוז, יום שני הפועל באר שבע. זה לא יקרה השנה. שנייה. זה לא יקרה השנה. זה לא יקרה השנה, וזה נורא נורא פשוט. השנה, הפועל תל אביב, הקהל שלה, גם בגלל אירוע הכדורסל, הקהל שלה לא יעשה את מה שהוא היה עושה בשנים קודמות. הוא לא יפעיל את המימד לחץ הזה, גם אם זה יהיה 5-0. זה לא יקרה. דרבי בעוד שבועיים, מכבי תל אביב מארחת, ברדה מקבל 5-0, הוא לא הולך הביתה? לא בגלל... הוא יכול להיות שהוא ילך הביתה רק עם... אני לא בטוח שנגיע לספרי כזה, אבל אם הוא ילך הביתה, הוא ילך הביתה בגלל שהוא אומר, תקשיב, אני נכשלתי. הוא לא ילך הביתה... לא יוליכו אותו? לא יוליכו אותו הביתה. לא יוליכו אותו. זה א' ספרה נדעתי הוא לא כזה, אבל כן תשאל השאלה, האם הוא יכול להמשיך קדימה? אני חושב שעכשיו הבעיה הכי גדולה שלו, אבל יש שאלה הרבה... שהוא צריך להעביר עכשיו את חצי העונה הבאה, עם סימן שאלה מאוד מאוד גדול. עזוב שנייה יפוטר, לא יפוטר, אני חושב שזה כאילו... לא, זה רחוק נורא משם. אני גם חושב, אבל אני חושב שהשאלה, מבחינתו, בתור מי שחשבו שהוא עכשיו מאמן לכמה שנים בהפועל, כן. אז עכשיו הוא צריך לחיות עם החצי שנה הזאת באווירה של אני המרקו בלבול שלהם. אז זה בדיוק השאלה הגדולה, מה הוא חושב על עצמו. בסדר? כי ברדה, תשמע, קודם כל שהוא בא להפועל זה היה סיכון. אני מזכיר, היינו 8 נקודות, 10 נקודות כן, אבל הוא היה זה סיכון עם מלא כסף. תשמע, הוא היה מאמן טופ 4 בישראל, כאילו בליגה לאומית. אבל אם אתה לא עולה עם הפועל, אתה בבעיה גדולה. אז הוא ביקש חוזה ל3 שנים, כדי שאם אתה לא עולה, הוא יעלה שנה הבאה וכל זה, אבל הקריירה שלו, דרך אגב, תראה, כל השוק הוא באותו סיטואציה. דור המאמנים הבכיר סיים את תפקידו. בסדר? זאת אומרת, רוני לוי בנתניה זה שירת הברבור. אבוקסיס בבעיה. אבוקסיס סיים בגדול. עכשיו, מה זה סיים? יכול להיות עוד 10 שנים, אבל בגדול סיים. לקבוצות הגדולות, הוא חסום וכאלה. עולה דור מאמנים מבריק. בסדר? העומר פרצים, הקושוחים, זה דור מאוד מעניין. יש לך גם מימר כזה שהוא אופציונלי. ויש לך יותר ויותר בעלי קבוצה שמדברים אנגלית. שזה לא מפחיד אותם לעבוד עם מאמן זר. עכשיו, השאלה הגדולה של ברדה, זה לאן הקריירה שלו הולכת. בסדר? כי אם אתה רואה פה איזה חוט מקשר בין מה שקורה לו בהפועל למה שקרה לו בבאר שבע, בבאר שבע הרגישו שהוא לא מספיק, הביאו את קושוך, הרגישו יותר,
תמיד אני אומר לך, העניין הוא זה לא רק מי אתה זה, אלא מי מחליף אותו. וקוז'וך מוציא יותר מבאר שבע ממה שברדה עשה, בוודאות. בוודאות. אין על זה עוררין בכלל. עכשיו, אם הפועל מרגישה שברדה זה חצי גובה, וזה לא שם, אם היא הולכת למאמן זר, זה חשיבה. זה לא עניין שלה. אז בוא נספר. בוא רגע, שנייה, אני ארים לך להנחתה. אם היא הולכת למאמן זר, השאלה אם גם לא צריכה לחשוב בכיוון של המנכ"ל שלה. יפה. אז הרמת לי להנחתה, ובוא נגיד רגע שנייה את המאקרו. כן, לא בטוח שפרימור ידע לעבוד עם מאמן זר. רגע, זה בכלל לא קשור אם פרימור יודע, זה פשוט מה הגדרות תפקיד. אז אני רגע... נפרק את זה. נפרק את זה, כי תכף בעיניי זה משמעותי גם לאסטרטגיה הכללית. מנכ"ל בכדורגל הישראלי, הוא סמנכ"ל תפעול משוכלל, לא נותנים לו לגעת במקצועי, ויש בדרך כלל מעליו בעלים מאוד מעורב. ככה זה עובד בכדורגל הישראלי. ינקל, אברמוב, אלונה, ג'קי ברור, שירצקי ברור, טביב ברור. הכי ברור. ככה זה עובד. כולם עבדו ככה, גם המנהלים הכי גדולים, טביב אצל גוטמן, זה it is what it is. אבל יש לזה גם יתרון, כי ה-hands on הזה מוביל גם לדברים טובים. מתקנים מהר, בונים מהר וכל זה. כשמנספורד חזר לפני שנתיים, שלוש, לתפקיד, הוא בא ואמר, אני מנכ"ל, ואני נורא אהבתי את זה. וצייצתי כמה פעמים, אמרתי, אי אפשר להגיד למנכ"ל קסטרו, אל תתעסק באופנה. אם אתה ממנכ"ל את קסטרו, ברור שיהיה לך Head of Design, אבל אתה חייב, אתה אחראי על הכל. הוא גם מביא מנהל מקצועי, דומיניק פרייס. ואם אתה, הוא מביא מנהל טכני, רגע, הגדרות חשובות. עכשיו, אם אתה מנכ"ל קסטרו, והקולקציה גרועה, לא משנה מה תעשה, תהיה לך שנה גרועה. אתה רוצה שתהיה לך שנה טובה, אתה צריך להתערב גם בקולקציה. שיכול להיות שזה מחרב. אתה צריך לבחור מישהו שהוא גם טוב בניהול כללי, והוא גם טוב, הוא גם מבין את הביזנס. הוא בא מתעשיית האופנה וכל זה. אותו דבר בכדורגל. בא מנספורד ואמר, אני המנהל הכללי. יש לי דומיניק פרייס, הוא המנהל הטכני, אבל אני אקבל את ההחלטה. ולא שאני תפקידי לשרת את ג'ורדי קרויף, שהוא מקבל את ההחלטה. וזה עבד. ואז הרבה אנשים בכדורגל הישראלי רצו משהו כזה. הראשון שרצה, אולי השני שרצה, אבל הראשון שרצה ואחר כך הגשים את זה, זה איציק עובדיה. שאמר, בונה, אני רוצה להיות המנכ"ל, למה שאלה יחליטו? אני רוצה להחליט, אני טוב מזה. אני אימנתי כדורגל, כן. אני ניהלתי כדורגל. ובקיץ הזה, נכון, כן. בקיץ הזה ראית מה זה שווה. פרימור, ופה אני נורא מכבד את ספרה, קיבל מספרה את האפשרות להיות המנכ"ל של הפועל תל אביב. פרימור הוא המנכ"ל, לכן בוקסה מוגדר מנהל טכני בדיוק כמו דומיניק פרייס, לכן הכוורת שלו תפורה למידותיו, והוא ממנכ"ל את הפועל תל אביב, ולכן הסיטואציה שאני חושב שהוא יגיד לעצמו, אוקיי, אני מנכ"ל תפעולי, מקצועי, כל הדברים האלה, ואני אביא מנהל מקצועי זר, או שאני אתן לבוקסה להיות מנהל מקצועי, ואביא מאמן זר, לא יקרה, לדעתי. ופה השאלה הגדולה היא אדמונד, כי אדמונד לא כאן, ובניגוד למיט שבשלב מסוים הביא אנגלידיס, שיהיה המנהל, האיש לא הביא, תמיד היה, בוא נדייק. תמיד היה אנגלידיס. נכון. תמיד היה. היה איש אמונו. שנייה. היה בוטס און דה גראונד. אין בעיה, כמות הימים שאתה סופר לו בארץ היא לא זה. בסוף הבן אדם... תמיד פה. הוא תמיד פה. נכון. תמיד פה. נכון, הוא הוויטקוף של מיץ'. חד משמעית. בסדר? לפעמים לוויטקוף יש תפקיד, לפעמים לא, אבל הוא כאן. נכון. וכשיש משבר הוא נוסע, והוא יודע מה האנשים, והוא יודע מה הכתבים, והוא לא צריך להסביר לו מה זה וואן, ומי זו הדר יעקובי. הוא יודע איך הביזנס מתנהל. 1000%. ואדמונד אמר לא. אדמונד אמר, אני מנהל, אני הבורד, יש לי מנכ"ל, יש לו משאבים. אני הולך לתת לו את המפתחות, נתנו את המפתחות, ואנחנו נקום וניפול עם היכולות של פרימור. אחרי זה בעיניי נמצא שם. אם תיווצר סיטואציה שברדה יגיד לפרימור, אני לא מסוגל יותר, אין מה לעשות. אם תיווצר סיטואציה... שפרימור אומר, אני לא מסוגל יותר? לא, זה ממש לא יקרה בקרוב. אם תיווצר סיטואציה שיש לחץ עצום להחליף את פרימור. לא, להחליף את פרימור. לא, את פרימור לא יהיה. פרימור לא יהיה. תקשיב, זה תמיד קודם כל במעגלים הראשונים. תמיד המאמן משלם את המחיר לפני המנכ"ל. לא, אני מסכים, אבל יכול להיות שאתה יודע, אם העניין של ברדה,
הוא עסקת חבילה עם פרימור. לא. הם עסקת חבילה. לא, לא עסקת חבילה. זה לא יחסי אני לא חושב שברדה לא חותם. ברדה לא חותם בהפועל תל אביב בליגה הלאומית שנה שעברה, אם אין שם את גיא פרימור. לא. ברדה לא חותם אם הוא לא מבין שהפועל תל אביב הוא אמנם בליגה לא, הלאומית. בסדר, אבל הוא גם יודע שיש שם מישהו שיודע לדאוג לו. נכון. שהוא יודע לעבוד איתו. נכון. הוא לא חותם. אם יש שם איזה מנהל מקצועי או מנכ"ל זר... אם יש שם חן סול, הוא לא חותם שם. לא, עזוב, חן סול זה קל. אם יש שם זר, הוא לא חותם שם. לא, זר. אם היה זר, הוא כן היה חותם. מנכ"ל. כן, אם היה זר, הוא כן היה חותם. לא חושב. כי אז הוא מרגיש שיש לו איזה ביטחון בדרך. אבל זה בכלל לא משנה. אני לא חושב שמערכת היחסים ביניהם היא אברמוב אבוקסיס. בוא, ראינו גם איך זה נגמר. כן, יש מערכת יחסים טובה, יש אינטרסים, יש אמון שאנחנו ביחד, אבל האמון הזה עכשיו, בוא נגיד ככה... הוא עומד למבחן. כן, כי אם אתה מסתכל, השנה הראשונה לאומית יותר קל, אין את המבחנים הגדולים האלה, וזה ילך ופה. אני אגיד לכם מילה על אדמונד. קודם כל, אדמונד הוא נח. שטס. אדמונד הוא טס, הוא נח. כבר הוא ברח. לא, הוא לא ברח. דרך הוא מגיע לפה הרבה יותר שהבוס שלך מגיע. שהוא מגיע רק לחגיגות אליפות. אתה יודע, הבוס שלי עסוק. הוא עסוק, כן, תמיד יש לו... תמיד העסקים של מיץ' הם בקורלציה... לא, אבל אני אגיד לך משהו, אבל כשיש לך boots on the ground... 3 שנים שמכבי חיפה אלופה, היה המון לחץ. כשיש אליפות במאי, פתאום... עכשיו אני מזכיר לך שהוא אף טרי. הוא אף טרי, נכון. שנינו יודעים איך זה בהתחלה. אני גם הרבה יותר קרוב אליו בגילאים. אבל רגע, אדמונד, ספרה, למה הוא נח? ספרה הגיע לפה פעם ראשונה לביקור לראות משחק. זה 5-0, לא? בחצי גמר, ושבוע אחרי זה היה מאוד משחק עלייה. נכון, ואז הפסדתם למי זה היה? היה תיקו, היה פה פתח תקווה. היינו צריכים לנצח את הפועל פתח תקווה להבטיח רשמית. אבל דרך אגב, זה שהוא הגיע אז, האופוריה שיש לנו קבוצת לאומית, שרק צריכה כמה חיזוקים, הוא פרק אותה, הוא ראה בעיניים. אז אתה אומר, רגע. הוא ראה ולמד. הפעם השנייה שספרה מגיע לארץ זה בדרבי הראשון. כן, ראינו איך זה נגמר. הפעם השלישית זה. אז קודם כל, עכשיו אני אומר את זה בצחוק, אבל אולי יש פה גם איזשהו מימד של לחץ. ספרה, בעיניי, כמו שאני קורא אותו, הציפייה שלו, מהמנהלים שעובדים אצלו, זה לעשות יותר עם המשאבים שיש להם. אבל הציפייה השנייה... רגע, אני אעצור אותך. רגע, הציפייה השנייה, זה לוח הזמנים של זה. זאת אומרת, אני חושב, ואני כן קצת הייתי בהתחלה. קודם כל, תראה, ספרה שם המון כסף. רגע, שנייה, תעצרו, טעיתי בהתחלה. נאמר. הייתי בהתחלה. הייתי בהתחלה. הייתי בהתחלה שספרה הייתי את המצד של דיוויד. ספרה, במשא ומתן, מה שהוא חתר, זה לשים את כל החרא על השולחן, ולהתמודד עם החרא על השולחן. לנקות את החובות, הבעיות. גם אם הוא לא ידע, החוש העסקי שלו מספיק ברור להגיד שאם אתה נכנס למיטה חולה, היא תדביק אותך בסוף. אז בוא ננסה לטפל מההתחלה. בוא נתחסן. מדובר על עשרות מיליונים שהוא השקיע בקבוצה. ואז מפה זה מתפצל לשתיים ברמה המשאבית. אני חושב שבאים לספרה ואומרים, עשינו את הסקאוטינג, עשינו את השיעורי בית שלנו, יש לנו פה שחקן שעולה X, יכול לדלבר די מהר, ויכול למכור אותו ב-3X, אתה תקבל לנו את המשאבים, זה דאפה, זה לואיזו, זה אפילו בוסקילה, זה כסף שמוציאים יחסית בקלות. נכון. בהפועל תל אביב, בהתחלה זה הפתיע את האוהדים של הפועל שקנו את רוי קורין ב$500,000. הפועל תל אביב היא קבוצה שלאורך השנים, לא תמיד אני ידע לנצל את הדברים האלה. אז זה פה. ואז כשאתה מסתכל ואתה אומר, ספרה, הכסף שהוא השקיע על ניקוי החובות, הכסף שהוא השקיע בתשתיות העתידיות, כאילו בנכסים... בנכסים. שים אותם בצד, הכסף התפעולי שם אותך מקום רביעי, חמישי בליגה. כי אצל אברמוב לצורך העניין, הכסף הוא here and now, בסדר? אני לא מדבר על אלונה וחיפה ומכבי שהם בספירה תקציבית גבוהה יותר. ואם אתה מקבל משאבים של מקום 5, יש מנהלים, ואני ממש בעד הגישה הזאת, שאומרים, אני רוצה שתביא תוצאות טובות יותר ממה שקיבלת. אל תביא לי פלייאוף עליון עם תקציב של פלייאוף עליון. תעשה יותר עם הכסף. אבל אני אגיד לך משהו. וזה הוביל כן. למדיניות בניית סגל מאוד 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 ריסקית. כי תראה, הרי זה לא שאפשר היה להגיד לספרה, תביא את $2 מיליון של דאפה, בוא נחתים את קניקובסקי ואבו פאני. בסדר? לזה הוא לא היה מסכים בחיים, ולכן זה לא אופציה. זה לא שהכסף קיים, תעשה את מה שאתה רוצה. כי יש כסף השקעות, יש כסף תפעול שוטף. אבל בוודאי
שאפשר היה להסתכל על הבנייה של הסגל ולשאול שאלה, האם אני שם חלק קטן, האם שם הרבה כסף על מעט שחקנים, כדי שהם יפרצו קדימה, ומגבה אותם בהמון המון המון צעירים זולים, שגם יכולים להפוך להיות נכסים בעתיד, או שאני משטח את המעגל. עכשיו, כל הקבוצות שאתה מכיר, הקבוצות המימריות הקלאסיות, הרוני לוי הקלאסיות, אומרות, בוא נשטח. אם הישראלי הזה אם צריך להביא את תומר יוספי ב-250,000 יורו, ולהביא במקום זה זר ב-150,000 יורו, זה מה שנעשה, כי בזר ב-150, במצאי שיש, אנחנו נמצא. שזה יואב קץ קלאסי דרך אגב. יואב קץ, מה הוא עושה כל השנים? הוא מביא את האופק ביטונים, ונותן להם את החוזה שהוא 20% מעל השוק, ואז הם אצלו. אבל אין השבחות לעתיד. עכשיו, אם הפועל הייתה הולכת בקיץ האחרון... גם זה בחוזה לשנה-שנתיים. עכשיו... אז אין פוטנציאל מחירה נכון, גם. בקיץ האחרון, נכון, אין פוטנציאל מחירה. הפועל בקיץ, שכל האוהדים שהיו המון ויכוחים, אמרו, למה שלא נביא את גורדנה? למה שלא נביא את גיא מלמד? למה שלא נביא את גיא חדידה? ואז, בשלב מסוים, אני הייתי אומר בוויכוחים הפנימיים, תקשיבו חברים, לא פרימור ולא אדמונד, ישימו כסף גדול, השחקן בן 36, או גורדנה. אבל מה זה כסף גדול? רגע. $200,000? לחוזה לשנתיים זה כסף גדול. כן. כן. כשאתה בא ואומר, אני בכסף הזה יכול להביא זר, בסדר? אני יכול להביא זר, שבשבילו 200,000 יורו, דרך אגב, יש פה גם ענייני מס. נכון. אני במה שגורדנה ביקש, יכול להביא את פלקאו. אני מביא את פלקאו. בסדר? הבעיה היא, שהשאלה אם אתה כנה עם עצמך, ואומר, מה הרמה, אוקיי, השקעתי בטופ טיר, ב10 המובילים יש לנו אחלה 10. תקשיב, לא היו בהפועל תל אביב הרבה מאוד שנים, שיהיה לך 10 שחקנים במקבץ איכות הזה. מטוריאל ועד לואיזו ואסף צור, לג'יט. נכון. בסדר? ואז שאתה יורד ל-11 עד 20, אתה לא זה פחות מניסנוב. ארצ'ל וארי כהן, וסגי פנחס בשער. אז איך לא יבקרו את... לא, אז עכשיו את גיא פרימור, הרי בסוף הוא המנהל הכללי, והוא ובוקסה, יחד עם ברדה. בסוף יש פה קוורטט שבחר... מבקרים אותך על השורות תחתונות. לא, בסדר, אבל אתה לא יכול להתעלם מזה שגם הפועל מה היא מתקנת עכשיו? היא מתקנת עכשיו את הטופ טיר שלה, היא מביאה מגן ימני, נכון? היא הביאה מגן ימני. כן, אין לך מגן. אין בעיה, בסדר, אבל אם אתה הולך עכשיו לחצי עונה, הפועל צריכה מישהו. לא, שנייה. היא לא צריכה 3 שחקנים? היא צריכה 7 שחקנים. לא, עכשיו, בינואר, עזוב עונה הבאה. זה בדיוק השאלה הגדולה, שלאף אחד אין עליה פתרון. אין תשובה כרגע, יש פתרונות. אנחנו בנקודה שחלון ינואר וחלון קיץ טוב, לא מושלם. טוב, אנחנו עוברים את ביתר. אני חותם על זה. ההבדל בינינו לבין ביתר, שביתר היא ב-75% הצלחה, ואנחנו ב-55% הצלחה. ביתר ב-85% הצלחה. לא, ממש לא. את המתמטיקה שלך היא ממש לא. אבל נניח, ההבדל בינינו לבין ביתר, הוא 2 חלונות, שבו צריך להכניס לסגל 6-7 שחקני איכות, 2 חלונות אמורים להספיק, לא לאבד את הנכסים, זאת אומרת, לשמור על טוריאל, לשמור על לואיזו, לשמור על מה שיש לך, ואתה נאבק. ולדלל את היחס בין הצעירים, הזולים, המורגנים, גם חוזים רעים, דרך אגב. רוטמן זה חוזה ששנתיים אתה תקעו איתו. זה ההבדל. ואז אתה עכשיו בצומת. או שהצומת לוקחת אותנו להמשך בנייה, ועל הנייר הקוקו זה שדרוג בעמדה, או שאתה אומר לעצמך, אוקיי, אני יוצא מהחלון של ינואר, החלון של הקיץ, שהלך לי טוריאל, והלך לי לואיזו, והלך לי זה, והלך לי פה, והלך לי שם. ואני צריך לעשות ריבילד. ריבילד למה? אתה כבר כל החיים בריבילד. לא, אבל אין לך... נכון, אתה עושה ריבילד, על עוד ריבילד, על עוד ריבילד. אבל זה מחזור, כאילו, אתה יודע, הנה, אני בריבילד עכשיו. אבל לא, תראה את הריבילד שלי. אני מדבר עליך, אתה במציאות תקציבית אחרת. אני מדבר ככה את ביתר. ביתר נבנתה, הנוכחית, זו שהיא בובה של קבוצה, ב5 חלונות העברה. זאת אומרת, ועוד שהוא היה שם קודם. זאת אומרת, זה לא... כן, אבל היא גם נבנתה על המון מזל. תמיד. זה תמיד מזל. אבל קודם כל, ביתר נבנתה... והיא גם קבוצה שיכולה להיגמר בקיץ הקרוב. נכון. זאת אומרת, שועה, ירין לוי, ולך תדע... שועה לא ילך, אני כבר מרגיע אותך. לא ילך. לא, זה לא מרגיע אותי. ילך, כאילו, לדעתי, שועה, ירין לוי, ובוא נגיד אולי, ננסה לחשוב מי עוד יכול לצאת משם,
וזה מחירה של הדיונה, והם בריבילד. הם לא בריבילד. לא, 3? הם לא בריבילד. לא, בקיץ. רגע, הם לא בריבילד, אני אגיד לך משהו. אתה יכול להגיד את זה על כל קבוצה. תיקח ממנה את 5 הכי טובים. לא, 3. ביתר היא לא בריבילד, ואם היא תהיה בריבילד, היא צריך להתמודד עם הריבילד. הפועל תל אביב, היא כרגע, היא לא במצב של ביתר. ביתר היא סגל איכותי, נכון. ואם היא תאבד שחקנים... וגם ביתר לזכותה גם הצליחו לרפד את הספסל באיכות. נכון. אני אומר, אתה לא נמצא שם. ההבדל בין ביתר של השנה לביתר של השנה שעברה, זה יותר שוליים, יותר פגיעות, יותר פה, יותר שם. פתאום יש להם 2 בלמים טובים, ולא רק בלם אחד. גם שהם מוסיפים 2 זרים בחלון אחד. נכון, ויוסיפו עוד. הפועל תל אביב, היא כרגע בנקודה, שהיא צריכה 3 שחקנים להרכב, ו4 שחקנים נוספים לרוטציה. וכשאתה עם הדבר הזה, אתה חייב לעשות ינואר טוב, ולהמשיך את המומנטום, גם אם הפסדת בדרבי בפנדלים. אתה חייב את זה. ומחר שאתה חייב את זה, אז עכשיו השאלה הגדולה, מה אתה עושה? אז אני חושב שאם את הפועל תל אביב תשמור על טוריאל, ותשמור על אלטמן, אני לא צוחק, תשמור על אלטמן, תשמור על הזרים שהם כבר טובים, תמצא עוד חלוץ, ואז תאפשר לדאפה להיות דאפה. תאבד טיפה את הנפילות, אתה צריך עוד שחקן באמצע? אתה צריך עוד 2 לפחות 1. אתה צריך 2, אין לך. אני אומר, אתה צריך שחקן אחד שייתן, נגיד אתה מחשיב את אליאם כעוד מישהו שעוד מנסים להושיע לפני ששולחים אותו לטיפול אצל איזי, אבל אתה צריך עוד שחקן באמצע, אתה צריך חלוץ, ואתה צריך גם לדעתי אולי, גם העמדות של הכנף, אתה אולי צריך שחקן בשמאל שהוא יכול... רגע, שנייה, אתה רוצה לעשות את כל הדבר הזה? בבקשה. קודם כל הפועל צריכה דחוף... נתחיל איתך, נעבור אליי. אוקיי, היא צריכה דחוף חלוץ. מסכים. חלוץ היא צריכה, כי היא מגיעה להמון מצבים. יש מישהו בליגה שאתה חושב עליו? אני מפנטז על אוגריסה, אבל כאילו... לא, בוא, כאילו תהיה... עזוב, זה יכול להיות אוגריסה, יכול להיות ג'בוניסט, יכול להיות מישהו מבחוץ. עזוב, היא צריכה חלוץ. ויש לה גם תקן של זרים, אין שום בעיה. ואז היא צריכה כנף שמאל, אמיתי. אבל אם לא יהיה לה כנף שמאל, אפשר להתמודד עם מה שיש. מסכים. היא חייבת קשר 10. חייבת, כדי שאלטמן ואלקוקין יהפכו להיות הגיבוי מהספסל, וזה היא שימת ההתקפה. היא צריכה עוד גיבוי ב-6-8, חייבת, וזה גיבוי לספסל, והיא צריכה מגן שמאל. יש לך יאזן, ליידנר ומורגן. לא, יש לי, בסדר. יש לך ליידנר. ליידנר בסוף העונה חוזר ליוונים, ואז יש לך אפשרות אם אתה רוכש אותו או לא רוכש אותו. עכשיו היוונים, אם אתה תגיד למה צריך עוד שנה השאלה, ייתנו לך. הם מבינים שכסף הם לא יראו פה. אז אני לא יודע, אבל ליידנר הוא בעיניי הוא לא מה שאנחנו צריכים. בטח לא בקו 4. בטח לא בקו 4. ואז אז אתה צריך 5 שחקנים. עכשיו, אתה יכול בחלון הזה להביא לפחות 2, ובקיץ אתה לשפצר משהו טוב, זה הרבה יותר קל מאשר לבנות הכל מחדש. מסכים. עכשיו, באותה נשימה, אתה יכול לאבד את אוריאל, ואז הלכת 4 צעדים אחורה, ומפה, אתה יודע... אבל זה מאוד תלוי באיך, כי אם נגיד פגעת ב-10, ואיבדת בקיץ את אוריאל, יש לך את לואיזו, זה מכה, אבל זה... זה הכל תלוי במה אתה תביא. קודם כל, תראה, בעמדת הכנף הימיני זה נכון. זה העמדה עם הכי הרבה עומק. הכי הרבה איכות. כן, אבל מצד שני גם הכי הרבה מה לאבד. אבל אני אומר, בסדר, נאבד את אוריאל. שוב, השאלה גם איך איבדת אותו. אם איבדת את אוריאל, כי נתת לו חוזה, והורדת את סעיף השחרור, ובקיץ בא מישהו ושם עליו 4 מיליון יורו, אז אתה גם במקום של, אוקיי, יש לי משאבים, יש לי זמן לתקן, הכל טוב ויפה. אם באת את אוריאל, כי לא הסתדרת איתו עכשיו, ולא הלך ל-MLS, ואתה עכשיו בחצי... וגם הלכת איתו, והוא גם הולך ברע. כן. כי לא הסתדרת איתו. כן, והלכת בחצי שנה, הלכת אחורה, אתה במקום אחר, אבל יש הרבה עבודה. אז עכשיו השאלה הגדולה של אדמונד ושל פרימור, זה האם אחד הם מסתכלים על האסטרטגיה שהם הובילו אותם ומתקנים אותה, ממשיכים איתה בכל הדרך, ואומרים, אוקיי, שנת בנייה, ריבילד, בוא נראה שנה הבאה מה יקרה. מה איתך? מה אתה עושה בינואר? אני חייב חלוץ. למרות משחק, למרות הפנדל של מדמון, ולמרות זה שאבו פרחי זה חתיכת.
זה באמת, הבן אדם, זה דרבי שלו, כמעט כמו שזה דרבי של מליקה. הוא עבד שם כמו... ראית גם, הוציאו את הנתונים של הקילומטראז' שהוא שרף. הנתון החריג, אבל הוא היה עצום. מכבי צריכה חלוץ, מכבי צריכה, לדעתי, עוד שחקן כנף. עוד פעם, איזה צד שהם יבחרו, אבל היא צריכה עוד חלוץ, עוד כנף. אני הייתי שמח גם לעוד מגן שמאלי, כאילו מישהו שייתן פייט לרביבו, כי בן ארוש... רביבו הולך. לא! רביבו הולך. גרופר, לא, זה ברור לי, אבל גרופר, אתה יודע, גמרת העונה, לא, מכבי צריכה שם עוד שחקן, גם אם הוא שחקן רוטציה, אבל זה השלושה האלה. אני חושב שמכבי מעל הכל צריכה גם... אני אגיד שיש פה איזה משהו גם בעניין עם אבו פרחי. דיברנו הרבה על הקהל, איך זה נפטר עם הקהל, דברים וזה, ואני חושב שהדרבי הזה עשה המון טוב באווירה, אבל הקהל של מכבי צריך לחבק את אבו פרחי, כאילו גם בשירים, לא רק להגיד שהוא אוהב אותו בטוויטר, ולא רק שהוא אוהב אותו בפייסבוק, ולא רק שהוא רואה שהוא אוהב אותו, צריך להראות לו אהבה גם מהיציע באמת, לשיר לו על אמת. שחרר את הדבר הזה, כאילו. אבל בסוף אבו פרחי ואיתמר נוי עם שחקני רוטציה. דרך אגב... מכבי צריכה שניים להרכב. שבהפועל הם היו שחקנים פותחים, אבל הם שחקני רוטציה. מכבי תל אביב צריכה שניים כדי לקחת אליפות, כדי להגשים את מה שאני חושב שצריך לקרות עם הדרבי הזה, היא צריכה שניים להרכב עכשיו. עכשיו, זאת אומרת, ממש כמה שיותר מהר. כי העמדה של החלוץ היא... זה לא יכול להימשך ככה. מכבי לא מקבלת משם כלום. כלום, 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 כלום. תשמע. והיא צריכה מישהו שגם אפשר... דיברנו מקודם על איך מסתכלים על זה. במכבי לא מספרים לך סיפורים על תינוקות לזתית, למרות שהסגל מאוד צעיר וזה. אפשר ללכת עם סגל צעיר ולהוציא משם מנהיגים ולתת לחבר'ה יותר נפח ושיפסו מקום בחלל. זה בסדר. זה בסדר לעשות את זה. העמדה של החלוץ היא לא מה שאפשר לאמר עליו יותר. צריך שם מישהו שידע לדלבר עכשיו, אם מכבי תחשוב שהיא יכולה להביא מישהו שהוא פוטנציאל וכזה, זה יכול להיות מאוד באוכריה. זאת אומרת, יכול להיות באוכריה עכשיו. מה יהיה בעתיד? זה. אבל עכשיו, אתה לא יכול עוד... אני חושב שאנדרדי היה מעולה בדרבי, אני חושב שוורלה הוא אחלה של שחקן, וסיסוקו היה בסדר גמור עם פנדל מעולה. זה בסדר גמור להביא שחקנים ולהגיד אני אפתח אותם ואני אמכור אותם. אגב, וסלי פטאצ'י 6-0 על אייקס. 6-0 על אייקס. הוא הפקיע את כל השישייה? לא, אבל היה מעורב. אוקיי, התחיל במהלך. בדיוק. אז אני אומר, זה אחלה. אבל מכבי צריכה עכשיו מישהו, גם ב9, אולי גם ב10 או בכנף, מה שהם יבחרו, שחקן שידע לפתור לה את כל הפוזיישן הזה שהיא מצליחה להשיג. אז בוא נגיד לך מה אני חושב, וזה בדיוק ההבדל, פה נסיים. הפועל, הבעיה הכי גדולה שלה היא עומק. היא עומק, היא לא עמוקה. נכון. היא קצרה מאוד, מסכים. וכל נקודה שבה אתה מאתגר את הקוצר הזה, בפציעות, בהרחקות, בדקה... או ביכולת לא טובה. אתה בבעיה מאוד קשה. מכבי עמוקה מאוד, יותר מדי עמוקה אפילו. כמות הבלמים, כמות המגינים, כמות הוורסטיליות, כמות הקשרים האחוריים מאוד מאוד עמוקה, והיא צריכה שני שחקנים בכירים להרכב שמביאים מספרים ולוקחים את המנהיגות. עכשיו, כשהעסק הלך בדרבי למקום של העומק של מכבי נגד העומק של הפועל, ראית את ההבדל, אבל בסוף אתה הולך להתחרות מול הבאר שבעיות, מול החיפה שעושה את המהלכים שלה, מול ביתר. אז בואו נראה, יהיה ינואר בעייתי מאוד מאוד סוער, כי כולם נדלקו. אתם נדלקתם, ביתר דלוקה, חיפה ראינו אצל ברק רום, הממלכה מתאהבת. כן, מתרגשת. הממלכה זה, וגם באר שבע תמיד מסוכנת בעברות. בסדר, אנחנו נסיים פה. הנה הצלחנו. הצלחנו. עברנו את זה בשלום. כן, יש דרבי עוד בעוד שבועיים. נבוא אליו מחוזקים. לגמרי, ואני מקווה שאם הכל יקרה, אתה תבוא. אני תמיד יבוא, יעני, ואני תמיד יבוא. אז חבר'ה, אם אהבתם, ואני בטוח שאהבתם, כי קיבלתם מנה קדושה, אז לייקים, שיתופים, תרימו לנו, תגובות, בספוטיפיי, ביוטיוב, אנחנו בכל הנקודות.
תנו לנו פידבק מה חשבתם בתגובות, להגיד לכם שזה יתבטא בפרק אחרי הדרבי הבא, אני ממש לא מבטיח, אבל זהו, דרבי פרק 4. נגמר. תודה אדום יניב. עולה. מכבי עולה.